ושלום חברים שלי, וחזרנו לעוד פרק של ינון המלך. והיום אני הולך לעשות פרסומת על העיר הזאת. והעיר הזאת היא בכלל העיר של בניהו ואני. בניהו בעצם המנהל של השרת, ומה שתבינו מזה אני הולך לסביר לכם הכל עכשיו. מה שקורה, עברתי כבר עונה ראשונה משנייה של בניהו, אבל בעצם שם קרה יותר מדי רמאויות. אז עונה שלישית עכשיו אני עושה עכשיו איתכם, ואנחנו מקווים שאם תנו מהסרטון ותראו אותו לחברים שלכם, תצטרפו לשרת ויהיו כאן יותר אנשים ונבנה ויהיה יותר כיף בשרת הזה. בינתיים אנחנו רק 3 אנשים בשרת האלה, מוטי חבר של בניהו שהכרתי אותו קצת לפני לא מזמן, בניהו שהוא המנהל של השרת שהוא חבר שלי כבר כמה זמן, והוא גם בקצרין כמוני, ואתם, אני כמובן בשרת הזה. זו העונה השלישית בקיצור, עוד לא נלחנו באדר דרגון, אנחנו די מחכים. אנחנו בנים, עושים כאן שטח ענקי לבנות את הבתים שלנו, עכשיו אני אראה לכם הכל, איפה שתחיל לסטרון תרשמו לנו יש לי ותנו לי לייק, ויאללה בואו נתחיל. הבית המודרני שאתם רואים כאן זה בעצם הבית שלי, סתם רציתי לגוון, ראיתי תמיד בתים מסרטונים ואז כאילו שילבתי כמה דברים ועשיתי את הבית הזה. אוקיי, זה בעצם הדברים שלי, יש לי כאן קומה של מיטה, יפה והכל, אלה האנדר של כל הדברים הנדירים שלי. הצגתי הרבה דיימונד שיקויים, זה איפה שאני שורף דברים. הנה מוטי חבר של בניהו, שלום לך מוטי. זה הבית של מוטי, הוא בעצם הולך לסיים אותו היום, לבנות והכל והכל יהיה בסדר. באמת שהוא עדיין בונה אותו, הוא לא סיים אותו, נלך אותו בפנים, הוא עושה פה פשוט בגז לאוטו. טוב, שם נמצאים עדיין כל הדברים שלו שהוא לא הבהיר. עשו כמה פרנקים על הבית בניהו, אבל אז הוא הייתי לו מתנה, אבל הוא לא רצה את זה, אז כאילו נשאר שם כל הזמן שלו תיבות ליד הבית. לא יודעים למה שלו תיבות ליד הבית מלא זמן. אז זה עכשיו דברים שלו, שהוא עושה לו כל הדבש. אבל הוא גם מתבוסס על מיינקראפט. האמת שהוא כל פעם היה משחק באקסבוקס במיוחד, אז קשה לו להתרגל עכשיו לשחק, הוא עכשיו על מחשב, אז קשה לו להתבסס על זה לשחק עכשיו מיינקראפט על מחשב. זה הבית של בניהו, כאן זה שורר הנדר באמצע הכיכר, זה הבית של בניהו מה שאמרתי עכשיו. זה בית ענקי יפה, מה בחוץ עושה אותו רק יפה, אבל זה בעיקרון בית בסיסי של מיינקראפט. כאן זה כל הדברים הנדירים שלו למטה, יש לו בעיקרון גם ארמור שלם מדיימונדס, הוא יותר טוב ממני בנדירות. למרות שאני בהתחלה עסקתי יותר דיימונדס ממנו, איך שהוא השיג ארמור דיימונדס. כאן זה המיטה שלו, הוא רואה את הכל שלו כאן מלא חלונות, כל הבית שלו עשוי מעץ, ייתן לו מכה בלייז אחד להישרף הכל. כאן זה המיינינג של כל העיר הזאת שאני עשיתי בשבילם, את כל המיינינג הענקי הזה. שם גם למטה מצאתי מיינשפט שבתוכו מצאתי את כל הדיימונדס. מ-4 דיימונדס שהיה לי, נהיה לי 24 דיימונדס, זה ממש נדיר. מכאן יש וילה חוות XP, שם שאנחנו מצאנו של הזומבים, אני ובניהו, ועשינו את השלנו. מותר לכם להיכנס רק בדיימונדס אחד, ואז יישאר שם איזה שתיים כמה שווה לכם רק להשיג רק מיליון XP. כל פעם לכניסה זה עולה דיימונד אחד. כאן זה הכלב החמוד שלי שאני עסקתי לו מזמן, שהוא חבר שלי, הוא החבר הכי טוב שלי היחיד פה. תכתובו לי בצ'אט אם אתם רוצים איזה שם אני אתן לו, כי אני לא יודע כל כך את האמת עכשיו, תכתובו לי בתגובות או בצ'אט. ואני עכשיו הולך להראות לכם את חוות XP. בעיקרון בניהו, שתדעו, הוא קצת, עשינו כאן שטח ענקי, למשל אם אנשים עוד יצטרפו לשרת הזה, אז אתם יכולים כמובן לבוא להתחיל לבנות כאן את הבתים שלכם וזה, וליהנות ולהתחיל לשרוד איתנו. שתדעו ששם בתוך הנדר מצאנו איפשהו את הדבר שהפליגלד באמת הנדיר הזה, ובניהו מצא רק חשוב מקור, רק שפיסו להם תיבת אחד, ואז אני יצרתי את האנטרצס שלי שבאמת אני מפסיד שלו, כי הוא לא אוהב לחלוק. אז אני עכשיו, זה שביל האבן שעשינו עד למקום הזה של עשינו כביש בין האלה של העיר, כן, אבל כאן עם השביל אבן הזה הוביל אותנו עכשיו לחוות XP של הזומבים שאני ובניהו שלנו שעולה כניסה דיימונד, אבל לנו לא, כי אנחנו הרי זה שלנו מצאנו אותה. אז עכשיו אני הולך להראות לכם אותה, וככה הסתיים הפרסומת הקצרה שלי על השרת הזה. אני מקווה שנהניתם מאוד מהסרטון הזה, ואם אתם פעם ראיתם על זה, תראו את הסרטון הזה לחברים שלכם כמובן, ולעוד אנשים, ו... כל מיני אחים את החווה, אבל תראו את הסרטון הזה לחברים שלכם ולא עוד כל מיני אחים שלכם, לא משנה מה, ותצטרפו לשרת הזה, אנחנו צריכים עוד אנשים, ודאפו רק 3 שחקנים וזה לא כזה בכיף. אם אתם תצטרפו, יהיה לכם גם הרבה שטח לבנות, אלא יהיה כיף כולם לשרוד ביחד. זה קיצור כאן, למטה, כאן הם יוצאים הזומבים מלמעלה ואנחנו מרביצים להם, זה ה-XP. למטה למעלה, כן, הוא עשה כאילו מה, גם די עושה מה להתקדות למעלה.
די מגניב. נאיו אמנה של השרת שעושה קריאטי, אבל בשביל שהוא לא ירמה, הוא יכול לעשות רק בשרת איזה שני דברים, של ה-TP והסופלייר הבוקר. אם הוא, אם הוא עושה דברים אחרים, אז כאילו יש סיכוי שהוא פשוט יצא, או יצא מהשרת, או פשוט ייכנס מהצד של הכלא. בעיקרון, אני לא יודע למה אני יכול לחסות דברים, כי נאיו עשה לי פרינק לו מזמן שעשה אותי למצב הפתקה, שזה היה ממש מעצבן. נראה לי הוא עשה לי את זה עוד פעם עכשיו, כי אתם רואים שאני לא יכול לחסות כלום. אז נתראה בסרטון הבא, שזה כמובן את הפסול השרת. אני אראה לכם עוד סרטונים בהמשך על העונה הזאת, שאם תרצו עוד לראות מה יהיה חדש וכל זה, אבל בינתיים זה כל מה שיש על העיר, ונתראה בפעם הבאה, ויאללה ביי חבר'ה. שיהיה לכם בכיף!